יהודים, ארצה שעיר שדה אדום. כידוע, כמו שאנחנו כולם יודעים, הפגישה מרגשת במרכאות, בין יעקב לעשיו. וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו. בדרך רמז, רב נפתלי מרופשיץ היה אומר, וישלח יעקב מלאכים. וי שלח. מי שרוצה לשלוח את הוי שלו, יש לו איסורים, הוא רוצה להתפטר מהאיסורים שלו. וי, שלח, אתה רוצה להתפטר, לשלוח את האיסורים שלך. אז הוא אומר, יש לי עצה בשבילך. יעקב, אתה תתפוס במידה של הענבה, עקב הענבה עירת השם. יעקב, תתפוס את היעקב. ודבר שני, מל אחים. מל זה מלשון למלל, לדיבור. מי ימלל גבורות השם, מי ידבר, מל. זה תעשה אח, אחים, אח זה בא למעט, אח ורק, כל מקום שכתוב אח, זה בא למעט. אז מעל את הדיבור שלך, אח, אחים, תמעט אותו, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אז וככה בן אדם מתפטר מהצרות שלו, תשלח את כל הצרות לשונאי ישראל. רשי אומר, רשי הידוע, וישלח יעקב מלאכים, מלאכים ממש, מלאכים ממש. מה רשי רצה לרמוז לנו בזה שאומר מלאכים ממש? בני יששכר אומר דבר מעניין מאוד. כתוב בפרשת וירא שהקדוש ברוך הוא שלח לאברהם אבינו, שלח לו מלאכים. אז כתוב וישא עיניו וירא, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. אברהם זה מסתכל, שלושה אנשים. כשהמלאכים הגיעו לסדום, באותה הפרשה כתוב ויבואו שני המלאכים סדומה. רש"י אומר מיד במקום, ופעם ולהלן כרעם אנשים. פעם אתה קורא למלאכים האלו אנשים, פעם אתה קורא להם מלאכים. אומר רש"י, אצל אברהם שכוחו גדול והיו המלאכים תדירים אצלו כאנשים, אז הוא קרא להם אנשים. אצל לוט הוא קרא להם מלאכים. זה כל אחד ואחד תלוי לפי רמת הצדקות שלו. אם אתה צדיק כמו אברהם אבינו, אז בשבילך אתה תראה את זה כמו אנשים. אם אתה לא צדיק, תהיה לוטניק, אז הוא, אתה תראה אותו בתור מלאכים. כבר יעקב אבינו היה צדיק גדול. הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, אמר לו, תעלה, תבנה שבת, תעזוב את לבן. יעקב היה צדיק גדול, ואף על פי כן, פתאום יעקב רואה, בסוף הפרשה הקודמת, ויעקב הלך לדרכו, ויפגעו בו מלאכי אלוקים. יעקב רואה שהוא באים אליו אנשים בדמות מלאכים. זה לא אנשים. הוא אומר, רגע, אם זה אנשים, זה היה, לפי מה שאני יודע, היה צריך לראות אנשים, כמו סבא אברהם. למה אני רואה אותם מלאכים? סימן שאני צריך להשתמש בהם עכשיו, לשלוח אותם למישהו שהוא לא ראוי לראות אותם בתור אנשים. הוא ראוי לראות אותם בתור מלאכים. אז וישלח יעקב מלאכים, יעקב רואה שיש מלאכים לפניו, מלאכים ולא אנשים, אז הוא אומר, זה סימן שהם צריכים ללכת לעשיו אחיו. ארצה שעיר שדה אדום. זה לא בשבילי. בשבילי היה באים אנשים. ככה אומר. לכן כתוב מלאכים לפניו. יעקב רואה שיש מלאכים לפניו. אין לו אנשים לפניו. אז מזה הוא הבין. כנראה זה רק בשביל להשתמש בהם לצורך העשר. אבל יש מוסר גדול. הרמב"ן מביא בפרשה. נכתבה הפרשה הזאת, אומר הרמב"ן. נכתבה הפרשה הזאת. להודיע כי הציל הקדוש ברוך הוא את עבדו, וגאלו מיד חזק ממנו, וישלח מלאך, ויצילהו, וללמדנו עוד שהוא לא בטח בצדקתו. לא אמר, אני צדיק, אף פעם לא רימתי. לא, השתדל בהצלה בכל יכולתו. ויש בה עוד רמז לדורות, אומר הרמב"ן. יש רמז לדורות. כי כל אשר הרע לאבינו עם עשיו, יהרע לנו תמיד עם בני עשיו, וראוי לנו לאחוז בדרכו של צדיק, שנזמין עצמנו לשלושת הדברים שהזמין הוא את עצמו, לתפילה ולדורון, להצלה בדרך מלחמה, לברוח ולהינצל. זה מעשה אבות סימן לבנים. כל מה שקרה לאבות יקרה לבנים, ואם אתה רוצה לדעת איך להינצל, אז הנה תעשה, תראה מה שהאבות עשו. עכשיו סתם אני חשבתי לעצמי, יעקב אבינו, בהמשך אנחנו רואים שמעון ולוי, שני בחורצ'יקים צעירים, הלכו על עיר שלמה, ויבואו על העיר בטח, הרגו את כולה, חיסלו את שומשה, עשו שמה, עיר שלמה הרגו, ויבואו על העיר, והרגו את חלליהם, שני בחורים צעירים. מה יעקב אבינו, חסר לו כוח? ויעקב אבינו מתפלל,
כי הרי אנוכי אותו, פן יבוא מכאן יהיה מעל בנים. מה אתה? תפוס את שמעון ולוי, תפוס את ראובן, תפוס את יהודה, שהגה אחת, כל השיניים של הגיבורים של עשיו ומשניהם, יברחו ממנו. ויעקב אף על פי כן רואים, מכין את עצמו לדורון, לתפילה, למלחמה, ויש בזה מוסר גדול. גם כשאתה יכול לצאת ראש בראש, ואני יותר חזק ממנו, ואני אצליח, זה לא חכמה גדולה לנצח במלחמה. זה לא חכמה. אתה יכול להסתדר בלי מלחמות? זה הגבור. בוא נראה אותך שאתה מצליח בלי מלחמה. תצליח מלחמה, זה אני חושב גבורה יותר גדולה. מלחמה, טוב, הרי הכל יצאת, ראש בראש, אז ניצחת. ואם היו מנצחים אותך, לא תמיד המנצח הוא המנצח. לפעמים גם המנוצח הוא המנצח. שאח נגד אח המנצח תמיד נופסים. מה זה? שאח נגד אח המנצח תמיד נופסים. טוב, אמנם כאן, אז יעקב אבינו היה צריך לעשות את זה, אבל אף על פי כן, אתה רואה שיעקב, עם כל זה שיכל לצאת במלחמה בלבד, אז הוא שלח לו דורון, שלח לו אותה, שלח תפילה, ויותר מזה, כתוב שיעקב הכין את עצמו לדורון, לתפילה ולמלחמה. זה שיעקב הכין את עצמו לדורון, זה התורה העריכה. זה שהוא הכין את עצמו לתפילה, כתוב שיעקב התפלל, הצילני נא, מיד אחי, מיד עשיו. איפה הכין את עצמו למלחמה? זה לא כתוב. זה לא כתוב. רש"י מביא, שוכין את עצמו, לדורון תפילה ומלחמה. הפריד את המוכנות. מלחמה. הפריד את המוכנות. טנקים, שריון, משהו, אני יודע מה, תתחים, תכין משהו. כמו שאתה מעריך. זה להינצל. זאת אומרת, יבוא עשיו אל המחנה אחת ועיקר, והיה המחנה נשאר לפלטה. אבל זה הכוונה היא למלחמה. לא להינחם. מלחמה, זה לא להילחם, זה להינצל. מלחמה פירושו שתחלק פקודות, תגיד ליהודה, תשמע, הוא בא ככה. אתה מחסל את זה, אתה מחסל... תכין, תוכנית מסודרת מראש. זה לא כתוב. רואים שהדגש הוא, תכין את עצמך לדורון ולתפילה. זה ההשתדלות שהבן אדם יעשה. המלחמה זה בלית ברירה. זה איך אומרים, האופציה האחרונה על השולחן. הגמרא אומרת, האומנם אלן צדק תדברון. מה אומנותו של אדם בעולם הזה יעשה עצמו כאילם? זה אומנות, לעשות את עצמו כאילם. זה אומנות. כשבן אדם, מישהו מעצבן אותו, מישהו מרגיז אותו, בוא נראה אותך שותק. אני אשתוק. הוא צריך לשתוק. הוא לא מתבייש. נכון? הוא לא מתבייש, אבל זה לא חוכמה. החוכמה היא, האומנם אלם, אומנותו, זה אומנות. לא כל בן אדם יכול לעשות את זה. פרופסור לומד לעשות ניתוחים, צריך ללמוד איך לשתוק. וללמוד לשתוק. לא כל בן אדם יודע לשתוק. אתה אומר. מה אומנותו של אדם בעולם? לא הפרופסור. בן אדם שמביישים אותו, בן אדם שמבזים אותו. אה, גם הפרופסור לשתוק. כמו שפרופסור לומד, אז כך גם בן אדם צריך ללמוד. האומנם אלן, צדק תדברון. הגמרא אומרת שרבי עקיבא, רבי אליעזר ורבי עקיבא, גזרו תענית על הציבור, לא ירדו גשמים. ירד רבי אליעזר ואמר 24 רננות ולא נענה. אמרו תפילת 18 ומוסיפים, בתעניות מוסיפים עוד 6 ברכות. מי שענה לאברהם אבינו והרם אוריה, מי שענה לזה, אומר, לא נענו, לא ירדו גשמים. ירד רבי עקיבא, אמר רבינו מלכנו, ירדו גשמים. אז התחילו העם מרננים, אומרים, כנראה רבי עקיבא יותר גדול מרבי אליעזר, רבי אליעזר רבו. יצאה בת קול ואמרה, לא מפני שזה גדול מזה. אלא זה מעביר על מידותיו, וזה לא מעביר על מידותיו. ועקיבא מעביר על מידותיו. מישהו עשה לו, מישהו שרת לו, מישהו פגע, מישהו. יאללה, תעזוב, תמחל. אבל הפסדת, יאללה, תעזוב. מעביר על מידותיו. ושמעביר על מידותיו, אז מעבירים לו. אז גם הוא מעבירים לו. אז בשבילו ירדו גשמים לעולם. וגדול יום הגשמים, כיום תחילת המתים. גדול יום הגשמים, שאפילו פרוטה שבכיס מתברכת. מי שלא שם פרוטות, שישים כמה פרוטות. יורדים גשמים, ברכת הפרוטה, גדול יום הגשמים, כל זה בשביל זה שמעביר על מידותיו. אתה מעביר על מידותיו, זה אומנותו של אדם בעולם. רואים? לאורך כל הדרך, זה האבות הקדושים לימדו אותנו. אמנם היום קוראים לזה במילות יפות, מה אני פרייר, מה אני, למה אני אעשה את זה? לא... אדוני, עדיף להיות כאן הבטלן פה, אבל למעלה אני גנרל גדול, מאשר להיות פה גנרל גדול ושם להיות כזה, כזה קטן. העולם פה הוא עולם עובר. מה אנחנו פה? 66. טוב. כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא ויקן יהיה מעל בנים. בהמשך כתוב,
קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ועתה הייתי לשני מחנות, ויעקב חקר שצילני נא מיד אחים ויד עשיו, כי ירא אנוכי אותו פן יבוא ויקני אם על בנים. ואתה אמרת, היטב היטיב עמך, ושמתי את זרעך כחול הים, אשר לא יספר מרוב. בפרשה כתוב, במלחמה שהיה לו עם שרו של עשיו, אז כתוב ששרו של עשיו אמר לו, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. לא יעקב יאמר עוד שמך כי עם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. לוי יצחק מברדיצ'ב היה אומר שהשר, המלאך של עשיו אמר לו, אתה שרית עם אלוקים ועם אנשים ותוכל. יש אנשים, כך הוא אומר, יש אנשים שכשקורה להם משהו, פנצ'ר בגלגל, או איזה, אני יודע מה, התקלקל לו משהו, הוא לא מרגיש טוב, משהו, טוב, נו, ככה השם רצה, ככה השם רצה, ככה השם רצה. הוא, עם אלוקים הוא מסודר. אבל כשקרה לו מישהו, שמישהו עשה לו משהו, אז כאן זה כבר, זה לא השם עשה, זה אתה עשית. זה אתה, ואני אכתוש, אני אשמיד, אני אהרוג, אני אשא ואני אסבול ואני אמלא. זה לא, זה אתה. אומר, המלאך אומר לו ליעקב, אתה שרית עם אלוקים ועם אנשים ותוכל. לא רק שהיה לך ויכוחים עם הקדוש ברוך הוא, אמרת, ריבונו של עולם הכל לך. גם כשלבן רימה אותך, אמרת, ולא נתנו אלוהים להרע עמדי, זה לא הוא. זה הוא, זה הכל ממנו. כי שרית עם אלוקים ועם אנשים, גם כשאתה עם אנשים תגיד זה ממנו. לא רק כשאתה עם אלוקים תגיד זה ממנו. זה החוכמה, זה הגדלות. כשבן אדם ידע שהכל מלמעלה. אנחנו אומרים שאנחנו מסובבים סביבון. אם אתה לא צובב מלמעלה את הסביבון, הסביבון לא יסתובב. אתה מסובב את הסביבון. הקדוש ברוך הוא מסובב למעלה את כל... את כולם הוא מסובב. אף בן אדם לא מסובב אותך. יש מישהו מסובב אותך ואותו ביחד. ואם מישהו סביב אותך, אז זה הוא סביב. מישהו גרם שיסתובב. אני לא אומר מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו, אבל לא נתנו אלוקים להרע עמדי. אדם צריך לדעת, זה האמונה. יש פירוש ריבה על התורה, לבעלי התוספות, ואלמלא שהוא אומר, פלא פלאות, למה המלאך הצליח להכות בכף ירך יעקב? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח ליעקב, נתן לו הבטחה, בינה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, ואשיבותיך. אין שם איזה סעיפים נכתב בצידו, תחזור עם נקע. אין שם, לא, אין שם, לא בראשי תיבות ולא בגימטריות, אתה חוזר עם נקע ברגל, אתה חוזר צולע. למה המלאך הצליח? אומר, אתה יודע למה המלאך הצליח? כי יעקב אומר, ירא אנוכי אותו. מה אתה ירא? מה אתה מפחד? נתתי לך הבטחה, ואשיבותיך אל האדמה הזאת, אתה צריך להיות בטוח ב-100%. היה פה איזה דקות, משהו, אנחנו לא יכולים להבין בגדלותו של יעקב אבינו, אבל הוא אומר, ותקע כף ירך יעקב באבקו עמו. אתה נאבקת, של מה אתה צריך להיאבק? אתה תעמוד ככה, אתה לא תיגע בי. יש לי הבטחה, אבל שרו של עשיו הגיע, כן. תרקוד כאן, קדאצ'קה, תרקוד אורה, אבל אתה לא תצליח לעשות לי כלום, כי אני יש לי הבטחה. רגע שאתה קצת, אז הוא אומר, כמה אדם צריך ללמוד מזה? בן אדם מתפלל. התפללת? תאמין בכוח של התפילה. למה אתה ירא? למה אתה חרד? מאחד. למה ירא? ירא מאחד, תעשה תשובה, לא צריך להיות ירא. ירא אומר, היראה הזאת זה מה שגרם ליעקב, ככה הוא מביא. ותזרח לו השמש, ותזרח לו השמש, והוא צולע על ירחו, ויזרח לו השמש כאשר עבר את פנואל, והוא צולע על ירחו. רש"י אומר, מדרש אגדה, ויזרח לו לצורכו, לרפות את צלעתו. כמו שכתוב, שמש צדקה ומרפא בכנפיה, ואותם שעות שמיירה לשקוע בשבילו כשיצא מבאר שבע, מיירה לזרוח בשבילו. אז החתם סופר מביא, אומר, תראה מה שהלך. הוא, כשהוא עבר שם בבאר שבע, אז השמש שקעה מהר. ואז הוא לא מבין, העולם חשך בעדית, מה קורה איתי? ועל הקדוש ברוך הוא מסבב, חכה רגע, יש לי תוכנית בשבילך עוד כמה, עוד איזה 20 וכמה שנים, שאתה תחזור, אז אני אזרח לך את השמש יותר מוקדם. אז השקיעה עכשיו, היא מחושבנת עם הזריחה המוקדמת יותר, חכה, זה לא, אתה לא ראית את כל התמונה. אז הוא אומר, לפעמים שמש ההצלחה שוקעת לבן אדם, ובן אדם לא מבין. וואי, השמש הקעה של המעלתה, אני עוד לא הספקתי. והקדוש ברוך הוא אומר, רגע, חכה, זה עוד לא נגמר. עוד מעט, תזרח השמש יותר מוקדם.
זה בכל דבר אומר החתם סופר. אבל עוד רמז יפה יש כאן. ויזרח לו השמש, ויזרח לו לצורכו. אני חושב, אנחנו יכולים לעשות בדיקה, איזה נץ הוא הנץ האמיתי. אנחנו נחר ואחר נלך למחלקה האורתופדית בברזילאי, ונלך לכל האנשים שהם צועים שם על ירחם, ונגיד להם, בואו נסגור את המחלקה. אתם עומדים בין 6-6:10 בזמן הזה של הנץ, תעמדו בצד הכי קרוב לצד המזרח, איפה שהשמש זורחת. מי מביניכם שיסתכל על השעון, שהוא נהיה בריא בדיוק כשהשמש זרחה, סימן שהוא אצלו השמש זורחת, והוא עברי, אז אצלו הנץ האמיתי זה לפי מה שהוא. ככה נלך נעשה. מי, ממתי שמענו שהשמש מרפאת את הבן אדם? הוא זורח, רש"י אומר, ויזרח לו השמש לצורכו לרפות את צלעתו. ממתי שמש מרפא? דבר שני, מה זה ויזרח לו השמש? השמש זרחה לכל העולם. לא, רק לא היא זרחה. אבל ראיתי, לא זוכר מי אומר. אומר שכשבן אדם יש לו איזה מכה. דיבר איתי שבוע שעבר איזה מישהו, אמר לי, אל תשאל איזה שבת הייתה לי. טוב, לא שאלתי. אם תגיד לבד, אני אשמע. זה אומר שהוא כל השבת מסובב על ערק והקמולים. היה לו כאב שיניים, איזה שן אחת שטופת, אימשה אותו כל השבת. הוא אומר לי, כאבי שיניים? זה לרקוד עד תדעת את תקרה מכאבי. אתה לא יכול. יעקב אבינו, צולע על ירחו. ויקרא יעקב שם המקום פניאל, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים ותנצל נפשי. יעקב נלחם עם המלאך, קיבל כזאת צ'פחה, הוא הולך ככה, ואחרי שהוא צולע, אז אומר ריבונו של העולם, תודה, ראיתי אלוקים פנים אל פנים ותנצל נפשי. אמנם, נכון, יש לי עבר אחד שאני צולע בו, אבל יש לי עוד 247 איברים בריאים. תודה ריבונו של העולם על האיברים הבריאים האלו. יש אדם שן אחת כואבת לו, הוא ירקוד משמחה ויגיד לקדוש ברוך הוא, יש לי עוד 31 שיניים שהן טובות, יש לי עוד שיניים טובות. הוא רוקד מהשן האחת שכואבת לו שמשגעת אותו. הוא אומר להשם תודה על השיניים האלו. אומר, בן אדם שגם בשיא הכאבים שיש לו, והוא צולע על ירחו, אומר, ריבונו של עולם, תעזוב את הצליעה שלי, אבל אני ניצלתי, יש לי עוד איברים בריאים. ראיתי אלוהים פנים אל פנים ותנצל נפשי, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בשבילך אני אזריח לך את השמש לרפות אותך. אתה תקבל בשבילי משהו מיוחד. בן אדם אחר שהוא כל הזמן מתבחל על מה שכואב לו, אבל הוא לא יודע להגיד לי תודה על מה שיש לו, אז הוא באמת, קראתי שבוע שעבר, יש איזה יהודי, יהודי תמיד חכם בירושלים, ולא יודע באיזה צורה, עשו איזה הסכם יששכר וזבולון בינו לבין איזה גביר בארצות הברית. הגביר שולח לו כל חודש סכום מכובד, לא זוכר כמה, $3,000? אז הכל. שולח לו סכום מכובד כל חודש, ואנחנו עושים הסכם יששכר וזבולון. אני כאילו נותן לך את המשכורת, אתה יושב ולומד, עושים מדי חודש בחודשו. פעם בשנה, אז הוא מגיע לבקר אותו, הוא נכנס אליו לבית, טוב. הוא הגיע אליו בזמן של סוכות, ישבו אצלהם בבית, ואחרי שסיימו את הסיור, אז הוא הסתובב אצלו קצת בבית, הגברת הסתובבה גם כן עם אשתו של הגביר, הנגיד, אז היא ראתה, יש כמה רעיתים ישנים שם, הארון כבר מקוסח, וזה כבר שבור, אז אמרה להם, אנחנו נשלח לכם בחודש הבא, במקום 3,000-6,000, שככה עוד 3 יהיה לצורך, תחדשו את כל מה שצריך, הרעיתים שצריך, תחדשו אותם. עוד אולי, עוד. חזרו הבית, חיים טובים מול שלום. חודש אחרי זה, שלחו להם באמת 6,000. כמו שהם אמרו ככה, שלחו. אז הוא, הגביר, שלח לו מכתב תודה, שהוא מודה לו, הוא שלח לו $3,000, זה עזר לו באמת. הוא, הגביר, קיבל את המכתב. אז הוא התפלא, מה אתה כותב לי פה שקיבלתי? קיבלתי $3,000, אומר, אבל אני שלחתי 6,000. איפה 3 נעלמו? אז הוא מצלצל למשרד של המוסדות שדרכו הוא מעביר את התמיכה לאותו בן אדם. אומר לו, אתם העברתם 6? כן. תבדוק לי עוד הפעם, אתה בטוח ש6 נכנס לו? כן, העברנו. בדק, כן, נכנס. מצלצל לתלמיד חכם מאוד. אתה קיבלת 3 או קיבלת 6? קיבלתי 6. אבל למה כתבת לי 3? אומר לו, 3. בין כך אתה רגיל כבר לשלוח לי. כל החודשים אתה רגיל לשלוח. אני כאילו, אז זה.
זה לבשר ודם, אנחנו רואים כמה זה לא נעים, כמה זה לא יפה. זה לא הכרת הטוב. כמה לקדוש ברוך הוא, כמה לקדוש ברוך הוא זה לא הכרת הטוב. ואנחנו רואים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, רגע. שתי העיניים זה בין כך. שתי אוזניים, מי דיבר על זה בכלל? זה שיש כליות? אתה הצגת אותי, ריבונו של עולם, בראת אותי, נו ודאי שזה יהיה. והידיים זזות, ושיש את האצבעות ככה זזות, והלב פועם. זה פשוט, על זה אני לא צריך. רק ריבונו של עולם, יש לי כמה בעיות, אני צריך שתסדר לי א' ב' ג'. זה יצדר לי, אז אני אדייק. וזה כמה בן אדם צריך לעשות חשבון נפש לעצמו, ריבונו של עולם. קודם כל תודה על מה שיש, יש כל כך הרבה דברים להודות על מה שיש, כל כך הרבה דברים. ואם בן אדם באמת מודה לקדוש ברוך הוא, אומרים שבן אדם שהוא מודה, ההודעה פותחת לעצמו ישועות. יש פעמים שבן אדם מתפלל, והוא מתפלל על דבר שלא טוב לו. אז הקדוש ברוך הוא מחכה, אז הוא לא נותן לו את זה. אבל יש פעמים שהקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע את הבן אדם מתפלל. וכשבן אדם מתפלל הוא צריך להאמין, התפללת, אל תדאג, אתה לא צריך ללכת. כמו שיצאת עכשיו ממפעל של כבושים בחומץ או במלח. לא להיות ככה. תאמין בכוח של התפילה. אם אתה רוצה, תתפלל עוד. אין בל תוסיף בתפילות. תתפלל, קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך. וקווה אל השם, להאמין. היה הרב ורנר בטבריה. הרב העיר של טבריה, הרב האשכנזי הקודם. כמדומני הוא חמיב של הרב אוירבך. היום, הבן של רב שלמה זלמן אוירבך, רב אברום דוב אוירבך, הוא רב העיר טבריה. השוור שלו, חמיב, היה הרב אשר ורנר, אשר זה ורנר, הוא היה רב העיר האשכנזי. היה שם את הרב זריאן, נראה לי, היה רב העיר ששימש איתו. הוא היה שם, הרב ורנר, היה לו כולל גדול, והוא היה מקפיד מאוד כל חודש, בתחילת החודש, ראש חודש, היה משלם לאברכים את הכסף, את המלגה שלהם. חודש אחד, הגיע ליל ראש חודש, ואין לו מה לתת לאברכים. אין. הוא הלך לישון מדוכדך. מה, ריבונו של עולם, מה, כל חודש אני נותן להם בראש חודש. החודש לא הלך ככה עצוב, ישן. בחלום, הוא רואה את רב העיר הקודם, שהוא מילא את מקומו. מגיע אליו הבית, ונכנס אליו הבית, אומר לו, תכין לי קבלה. קבה, קפה, אנחנו אומרים קווח, אבל אצל האשכנזים זה קווה, ככה משנה ברורה מביא, קווה. אז הוא אומר לו, תכין לי קבלה. תקבל השם. קבלה. אז כשהוא הלך למטבח, בחלום, מכין לו קפה, ובא, כשהוא אומר לו, זה קבלה? אז הוא נבהל. עכשיו אולי הוא שם פחות קפה, יותר סוכר, פחות סוכר, יותר קפה, לא יודע מה עשיתי. טוב, הלך למטבח, הכין שוב פעם כוס קפה חדש, והגיע. הוא בחלום אומר לו עוד הפעם, זה קבלה? אז הוא התעורר. כשהוא התעורר, הוא אומר, ריבונו של עולם, מה הוא רוצה ממני? ואז הוא אומר, הוא התכוון להגיד, זה קבלה, קווה אל השם. מה, זה הקבלה שלך? ככה אתה מקווה אל השם? מה אתה עצוב? תתפלל להשם, ותאמין שהקדוש ברוך הוא ייתן לך מה שאתה צריך. אז הוא אומר, כבר היה לה, הוא לא יכול לחזור לישון, אמנם אמצע הלילה, הוא קם, הלך למקווה, והתחיל להתרגל לתפילת שחרית. בדרך, כשהוא חוזר, אז ראה אותו איזה אחד מהשוק השחור, מהאנשים שמתעסקים בדברים ש... אז הוא אומר לו, תשמע, יש לי כאן סכום כסף גדול שאני לא יכול להחזיק אותו אצלי בשחור. קח אותו אצלך, כשאני אצטרך תביא לי. הוא אומר, וכל הכסף הזה היה מספיק לו למה שהוא צריך. ככה זה, בן אדם שמקווה אל השם. מה אתה עכשיו? תקווה אל השם. ונסיים בסיפור. בין הזמנים אב האחרון. בקיץ הייתה משפחה שנסעו לצפון, לנופש. והיה שם אחד מהילדים, בחור צעיר בן 13, יצא קצת להסתובב בערים במירון. הוא נפל ושבר את הרגל. היו צריכים ללכת דחוף לבית חולים בצפת. זיו. שעתיים צריך להיכנס לניתוח דחוף. צריכים להכניס לו ברזלים שם, ולא יודע מה. הניתוח התארך משעתיים לחמש שעות. חמש שעות הוא בחדר הניתוחים. ואבא לא מבין, ניתוח של שעתיים, חמש שעות. הוא יצא מהניתוח, אז הוא שואל, למה כל כך הרבה זמן? אז אמרו לו, היה כל מיני בדיקות, היה כל מיני... טוב, הוא לא מבין בזה. חזרו בחזרה, כל
כל הנופש נגנז, הם עוד חשבו לנסוע כמה זמן לנופש, כל הנופש נגנז, עוזרים בחזרה, עכשיו כיסא גלגלים וקביים. שבועיים אחרי זה מתחילים את הלימודים, הבן לא רצה ללכת לישיבה, מה אני אלך עם כיסא גלגלים, קביים, ואבא כל הזמן צריך לשכנע אותו, תלך. הוא מספר שבסוף חודש חשוון, לפני כמה שבועות, אז הוא נפגש עם הפרופסור שם, שעשה את הניתוח, ואז הוא אמר לו, תדע לך שמנפילה כזאת שהוא נפל הוא לא צריך לשבור רגל. והניתוח הזה שכבר עשינו לו לא צריך לקחת יותר משעתיים. אבל כשאנחנו פתחנו את הרגל, אז ראינו גידול, גידול ממאיר. והגידול גרם לשבירה של הרגל. וזה גרם שהתארך, ואנחנו משעתיים התעכבנו 5 שעות, והכל נקי שם. והוא אומר, תראה, אנחנו מאז עד עכשיו אנחנו מתבכיינים, הנופש הלך לנו, הוא שבר את הרגל, והוא ככה, והוא ככה. והקדוש ברוך הוא יושב בשמיים ואומר, אני שברתי את הרגל לטובתו, בשביל להציל את החיים שלו, שיוסיפו לו שנות חיים. זה אדם צריך לדעת שיש מישהו מסבב דברים למעלה. וזה האמונה שאנחנו צריכים תמיד להודות לקדוש ברוך הוא, גם כשצולעים, ותזרם, כי ראיתי אלוקים פנים אל פנים ותנצל נפשי. תמיד להודות ולשבח. הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו, בזכות אבות יושיע בנים, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.